אנחנו פשוט נשב ונחכה שהפוקוס יתפקס. אופסי. היי, מה קורה אנשים? הגעתם לתוכנית שאלי טנדר. כן, שוב. תוכנית שבה אני עונה על כל מיני שאלות רנדומליות באתרי ייעוץ אנונימיים שאף אחד בכלל לא שאל אותי. בואו נתחיל. לכבוד השנתיים שלנו, אני רוצה שנעשן קנאביס ביחד. כדאי? נטלי, בת 15. יודעת מה, נטלי, כן, בואי ננסה קנאביס, אני חושבת שבגיל 15, כן. להתחזות לבחורה בפייסבוק ולראות אם חבר שלי זורם איתה? ממש לא. ממש ממש. מבלה עם כמה בחורים בו זמנית בלי שידעו אחד על השני. סיכון גבוה מדי? כן, ואת גם משחקת ברגשות של אנשים, אז די. אמא שלי לא מוכנה שאתחתן עם רוסיה, מפחד מהתגובה שלה. הלו. אמא שלי לא מוכנה שאתחתן עם רוסיה, מפחד מהתגובה שלה. מה לעשות? בן 31. בגיל 31 תעשה משהו בזין שלך. סליחה. עברתי את הפסיכומטרי בכישלון גמור ומרגישה תקועה וזקנה. בת 24? לא. את לא זקנה. לפחות בזה אני יכולה להגיד לך ש... לא, לא סכינה. בגדתי בה ועכשיו יש לי מצפון לספר לה או לא. גדול. איך ניתן להתגבר על תחושת הבדידות במהלך חיי הנישואים? אני לא נשואה, אבל... אני לא חושבת שאמורים להרגיש בדידות בחיי הנישואים. בן 22 ורואה אנימה, זה דוחה בנות? ממש לא. בוא נתחתן, אפילו עכשיו אם אתה רוצה. המפקד אמר שאני רץ כמו נקבה ליד כולם, הפכתי לבדיחה. אני באופן אישי לא רואה מה הבעיה בלרוץ כמו נקבה. כן. אני סערורי, זה עוד לי פרופיל, אין לי מושג. שומע לחישות מוזרות, אני צריך פסיכולוג? יותר בכיוון של פסיכיאטר. מה לעשות עם שערה הפוכה? מה זה שערה הפוכה? אולי צמיחה הפוכה, כוונה? יש לי ביטחון עצמי נמוך בגלל בעיה בעיניים ופזילה, איך להתמודד? אוקיי, אני רוצה להגיד שיש לי ידיד ממש טוב. הדבר הזה היה בסרטון כל הזמן. איפה אני שמה את זה לזה? טוב, אני רוצה להגיד שיש לי ידיד ממש טוב, שאני באמת מעריצה אותו, יש לו בעיית ראייה, אבל... לאף אחד זה לא משנה, כולם מתייחסים אליו כרגיל. למה? כי הוא מתייחס לעצמו כרגיל, הוא לא רואה את זה בתור מגבלה יותר מדי. הוא פשוט מתייחס לעצמו כרגיל, והוא לא רואה את עצמו כמוגבל באיזשהו אופן, וככה אחרים מתייחסים אליו. אם לא, לא אכפת מזה, אז גם לסביבה לא אכפת מזה. טוב, אז זהו להיום, מקווה שנהנתם, ושכחתי להגיד את זה בהתחלה, אבל תודה רבה על 100 רשומים, יש לי כבר 100 רשומים. אני עומדת לעשות סוג של סרטון... טון לכבוד 100 רשומים, אני לא אגיד לכם מה זה עומד להיות, אני כנראה אצלם את זה שבוע הבא. מה שכן, זה עומד להיות כנראה עוד פעם בתל אביב, אז כן. וזהו, ניפגש בסרטון הבא.